יש פסמים שמריחים טוב, ויש פסמים שפשוט גורמים לאנשים לעצור אתכם ולשאול אתכם איזה בושם לבשתם. אם אתם אוהבים בושם נקי, אלגנטי ומלא נוכחות, שמשאיר שובל גם אחרי שיצאתם מהחדר, לייטון של פרפום דה מרלי הוא הבושם עבורכם. דיאון של ממו, שילוב התווים שלו יוצר ניחוח ממכר, כזה שמרגיש יוקרתי, אבל בעת ובעונה אחת לא מתאמץ. טליסמן אקסטרה של אקס ניילו, האיזון המושלם בין רעננות לחום, הופך אותו לבושם שאנשים פשוט חייבים לעצור ולשאול אתכם עליו. ונילה פאודר אקסטרה של מטייר פרמייר, ניחוח עם שובל שאי אפשר לפספס. ניחוח שמשאיר חותם בזיכרון של כל מי שמריח אותו. ובמקום הראשון, אורפאון. אם יש בושם אחד שלקוחות חוזרים ואומרים לנו שעוצרים אותם שוב ושוב ברחוב, זה אורפאון של דיפטיק. ניחוח פריזאי עם אסתטיקה ייחודית שקשה מאוד לפספס. אז כתבו לנו בתגובות איזה בושם שלכם גורף הכי הרבה מחמאות, ואולי נכניס אותו לסרטון הבא.